es gewena hit, Hotter gehatta hidene, Hotter geheißen, Sie sollen kaufen Weihnachten. מתוך קטסטרופה היסטורית שהחריב טיטוס מלך רומי את ירושלים וגלה ישראל מארצו, נולדתי אני באחת מערי הגולה, אבל בכל עת תמיד דומע הייתי עליי כמי שנולד בירושלים. בחלום, בחזון לילה, ראיתי את עצמי עומד עם אחי הלוויים בבית המקדש, כשאני שר עמהם שירי דוד מלך ישראל. נעימות שכאלה לא שמעה כל אוזן מיום שחרבה עירם והלך עמה בגולה. חושד אני את המלאכים הממונים על היכל השירה, שמהירתם שאשיר בהקיץ מה ששרתי בחלום, השכיחוני ביום מה ששרתי בלילה. שאם היו אחי בני עמי שומעים, לא היו יכולים לעמוד בצערם מחמת אותה הטובה שעבדה להם. כדי לפייס אותי על שנטלו ממני לשיר בפה, נתנו לי לעשות שירים בכתב. Shai Ignon was a Galicianer, one of many prominent Jewish artists, political leaders, and public figures born and bred in this region. For more than 700 years, Jewish life flourished in Galicia and Bukovina. Today, this region is mainly part of the Ukraine, and there are few reminders of the vibrant Jewish heritage. The Ludmer Project is increasing awareness about this heritage through research and education. In Israel, the project is enabling researchers to delve into books that have shaped Jewish culture. שתי התופעות המשפיעות ביותר על העולם היהודי של היום, החסידות מצד אחד וההשכלה מצד שני, גדלו, צמחו והתפתחו בגליציה. חוגי המשכילים בגליציה היו קבוצות של יהודים שעודדו פתיחות של העולם היהודי כלפי העולם הלא יהודי, לימוד של ספרות גבוהה, לימוד של היסטוריה, לימוד של שפות. אני מקווה להראות במחקר שהיחס להשכלה של האדמו"רים בסוף המאה ה-19 הוביל לתופעה של אדמו"רים ציוניים באמצע שנות ה-30 של המאה ה-20. אני מתמקד בספר ערבי נחל רבי דוד שלמה אייבשיץ. הוא נולד בגליציה והוא פעל בגליציה ברבע האחרון של המאה ה-18. הספר הזה היה ספר רב מכר. זה ספר שנדפס הרבה מאוד פעמים, פסה הראשונה שלו בשנת 1825 ועד היום. נתפס כמעט כל 5 שנים. מה הפך אותו לרב מכר זה בעצם אחד הדברים שהמחקר שאני מנסה להבין. זה או בגלל המוניטין של המחבר, שזה... ולא בהכרח בגלל מה שכתוב לפעמים, ולפעמים זה בגלל שבאמת הספר מצליח לגעת בהרבה מאוד אנשים. In the Ukraine, the Ludmer Project has initiated 2 programs. One program works with Ukrainian universities, enabling local researchers to discover the Jewish history of Galicia and pass on their findings to the Ukrainian population. Another Ludmer program in Ukraine is the documentation of Jewish cemeteries. Each summer, students from Israel and Eastern Europe study tombstones that date back centuries. The cemeteries are badly neglected and disappearing rapidly, but they are a vital source of information. The 2012 expedition explored 2 cemeteries near the city of Kolomaya, once a thriving center of Jewish culture.
הצוות האלה עברו עליהם דברים קשים, עברו פוגרומים פה ועברה שואה ו... ואם פתאום מישהו בא וחושב על האנשים שקבורים פה וחושב על החיים שלהם דרך האיתורים, דרך פיסות מידע מאוד מאוד קטנות, לכאורה. זה נפטר. פה צריך להיות תאריך שאנחנו לא רואים. בתנצבה. בתנצבה. אז מה זה רק זה? זה עוד פעם, זה לא עוד. נכון. זה הפסקה. היי, היי. הרב החשוב. אמרנו יצחק אברהם, נפטר יום שבת קודש, חדש שבת. סמליות זה שפה. וככל שפה נסתרת, צריך לחפש מפתח. אז יש פה מפתח, מפתח דרך שמות, קודם כל, ומפתח דרך איתור. בוא נגבר, איש טעם וישר, מורנו שמואל נפטר בקוו תוות, אתם צבע. יש פה גם איתור מעניין, זה פעם משה שאני רואה ספר תהילים, ויד מחזיקה אותו, אז כנראה מצבה פשוטה, בן אדם פשוט, ומיוחד אבל גם באמת. כשאתה רואה את בית הקברות במקום כזה לא יהודי במבט הראשון, אתה מבין שהם באמת גרו שם, והמקום הזה היה מלא חיים יהודיים, ועד שלא ראית את זה, אתה לא תאמין. את מתאכזבת? כן. כבר לעולם לא נדע מי היה שם. יש, לא יודעת, כמה יש בשטח הזה כאלו, בצורה כזאת, עם אחרות, זה פחות מ-10, 3. זה סגנון של קלמי. קלמי היה מרכז, מרכז תרבותי ליהודים, ובקלמי לא נשארו מצבות. אבל בסביבה כן, אז יכול להיות שזה רמז למה שהיה שם, ונשאר רק פה. זאת אומרת שבאזורים אחרים אין דברים כאלו, יש רק כאן כמה. להיות שם בבית כנסת ולראות שזה המבנה הכי בולט בעיירה. זה משהו שלא היה לי בתפיסה, שהיהודים כאן היו גורם משמעותי באזור, שחיו חיים מלאים, לא היו נבחים. האיתור של ארנבות הוא אחד מאיתורים. מוזרים ביותר, אני יכול להגיד, במצבות של יהודים, מכיוון שהסמל הזה הוא אופייני לתרבות נצרית, ובעצם זה סמל של טריניטי. בסוף ימי ביניים הוא הפך כאיתור בספרים יהודיים מסוימים. אני גיליתי שבכל המצבות שמופיע אותו איתור, שם של איש או שם של אבא, הוא קשור לשם של שלושה אבות, אברהם, יצחק, יעקב. התפילה יזכור, היא גמרת בפסוק מסוים, תהיה נפשו צרורה בצרור חיים. מאוד ייתכן שמה שהם מתכוונים זה דווקא צרור חיים, צרור חיים עם שלושה אבות. מצבות לא כאלה מדברות. אני צריך לפעמים ממש בכוח כזה, אם זה אתמול היה קלה שנפטרה, ואז רואים באיתור יד מחזיקה פרחים, אז קורה משהו, סתם ככה לפעמים קשה לעשות את החיבורים האלה. אני ראיתי אתמול משהו לא אופייני בכלל, מצבה מאוד מאוד מרשימה, כולה כולה איתורים של אישה, גבירה. שהיה כתוב עליה פיקחת וחכמנית, שזה גם, לא ראינו את זה כאן.
בעצם תנועת של מצבות מסוף מאה ה-18, התחלה מאה ה-19 ועד מאה ה-20. ויש עוד נקודה חשובה, בבית הקברות נמצאת פה גם כן קבר אחים. כל נקודה היא נקודה בקוסמוס. כל המצבות בבתי קברות, זה הבניינים והדברים הכי עתיקים שנשמרו פה בשטח של אוקראינה. זה מתחיל מאוד, אבל אין דברים אוקראינים כל כך עתיקים. ואתה מרגיש שיהודים חיו פה במשך כמעט כל ההיסטוריה של האזור הזה. ועכשיו לא נשארו יהודים, אבל נשאר כמזכרת כזאת. על החיים שלהם. ושאני חושבת שאף אחד לא קרא את זה ולא לא, לא חשב על האנשים האלו במשך 400 שנים, ואנחנו הראשונים שבאו לכאן. עכשיו, זה ככה, זאת הרגשה. צריך שידעו יותר, כמה שיותר פרטים על עולם שנמחק. וגם דבר שני זה לתת באמת כבוד לאנשים האלה ו... ושהאנשים האלה לא ייעלמו מפני האדמה, ששמם יישארו בהיסטוריה.